שלום לכולם, כאן ליינטיאר, והיום אנחנו בסוג של ביקורת. אני יכול להגיד, קודם כל, מה שאתם רואים ברקע זה פאקינג זה, Five Nights at Freddy's 5. כל מעריצי, או מי שמכיר גם את Five Nights at Freddy's כמוני, שאני אהבתי את המשחק הזה ופעם הייתי משחק בו, זה נורא חדשות טובות. אני כל כך מתרגש אליו ואני נורא אשמח לעשות עליו ביקורת. אז מה שיש לנו כאן זה די כל הכבוד לי. מה שיש לנו כאן זה FNAF Sister Location. אני לא יודע מה השם של זה בעברית, אני אבדוק את זה עוד כמה זמן. אני אעשה גם ניתוח של הסרטון. אני רק רוצה להגיד קצת חוות דעת על קצת חוות דעת, אני לא מאמין, אני כזה חכם. קודם כל, רק הטריילר הוא מפחיד בצורות לא יאמנות. אפשר להבין ממנו ממש קצת. אין יותר מדי גם הזכורים של הגיימפליי בזה. זה ממש נראה מפחיד, אתם יכולים לראות את זה. יש בובות חדשות, הרבה מאוד דברים חדשים, אני תכף אראה את הכל. ואני בתור מישהו ששיחק כבר את Five Nights at Freddy's כמה פעמים, זה ממש כיף. אז אני חושב, בוא נעבור לניתוח. אוקיי, אז בהתחלה אנחנו יכולים לראות את כל Five Nights at Freddy's שיצא. את 1, את 2, את 3, את 4. ומיד אחרי זה אנחנו יכולים לראות קצת גיימפליי. אנחנו רואים כאן די הרבה דברים, ואני רוצה רגע לראות את התמונה הראשונה, בבקשה. תודה. אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות פה די הרבה דברים. קודם כל, יש לנו פה פוסטר. הפוסטר זה נראה לי בין הדברים החשובים פה. הדבר השני שאנחנו יכולים לראות פה, סוג של מעלית אפשר לראות. שם כפתור אדום וסוג של חייגן כזה. אני לא יודע מה זה, אבל אני הייתי נורא דווקא רוצה לראות מה זה. הדבר השני שאנחנו יכולים לראות פה זה סוג של חדר בקרה כזה, אני יכול להגיד. יש שם סוג של בובה שנראה לי זה מסמן את Five Nights at Freddy's 2 שהיה שם בובות על השולחן. גם יש כאן מטרות. יכול להיות שזה גם היה, שזה כאילו המוניטור שדרכו רואים איפה כל הבובות. גם יש שם את בלון בוי. למה בלון בוי שם? הדבר השלישי שדי הדהים אותי זה שאנחנו יכולים לראות פה משהו, ליתר דיוק מישהו זוחל בתוך תאוות תברור. המישהו הזה זה אנחנו, השחקן שאנחנו משחקים. יש סיכוי ב-Five Nights at Freddy's 5 שאנחנו נוכל סוף סוף לצאת מאזור כלשהו ולהסתובב בתוך המקום. אם זה יהיה, אני לא יודע מה אני אעשה. פה אנחנו יכולים לראות את פוקסי החדש. את הפאפט, אני חושב. היא בובה חדשה, אבל היא די דומה לפאפט. את פרדי. ואת היד שהבובה החדשה שלנו. כאן אנחנו יכולים לראות את כל הלהקה. פוקסי. הפאפט. את פרדי. עצור! מה היה פה לפרדי? על היד? לא ראיתם? בואו אני אראה לכם את זה. זה טוי בוני. אפילו שרואים את הצורה עם כל החושך. רואים את הצבע החלחל הזה. רואים שם את טוי בוני בבובת אצבע. למה הוא אצלו על האצבע ולמה הוא בכלל בובה? ולבסוף, רואים את הבובה הראשית, החדשה.
אני מתאר שהיא ג'יי ג'יי, אבל אני לא יודע באמת מי. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי ליינטיאר, תשאירו לייק וסאבסקרייב, קישורים בתיאור למטה, ויאללה ביי.